דברי הימים ב', פרק כ"ו. ויקחו כל עם יהודה את עוזיהו, והוא בן 16 שנה, וימליכו אותו תחת אביו אמציהו. הוא בנה את אילות, וישיביה ליהודה אחרי שכב המלך עם אבותיו. בן 16 שנה עוזיהו ומולכו, ו-52 שנה מלך בירושלים, ושם אמו יחליה מן ירושלים. ויעש הישר בעיני אדוני, ככל אשר עשה אמציהו אביו. ויהי לדרוש אלוהים בימי זכריהו, המבין בראות האלוהים, ובימי דורשו את אדוני הצליחו האלוהים. ויצא וילחם בפלישתים, ויפרוץ את חומת גת ואת חומת יבנה ואת חומת אשדוד, ויבנה ערים באשדוד ובפלישתים. ויעזרהו האלוהים על פלישתים ועל הערבים, היושבים בגור בעל והמעונים. ויתנו העמונים מנחה לעוזיהו, וילך שמו עד לבוא מצרים, כי החזיק עד למעלה. ויבן עוזיהו מגדלים בירושלים על שער הפינה ועל שער הגיא ועל המקצוע, ויחזקם. ויבן מגדלים במדבר, ויחצוב בורות רבים, כי מקנה רב היה לו, ובשפלה ובמישור, עיקרים וחורמים בהרים ובכרמל, כי אוהב אדמה היה. ויהי לעוזיהו חיל עושה מלחמה, יוצאי צבא לגדוד, במספר פקודתם, ביד יעיאל הסופר ומעשיהו השוטר, על יד חנניהו משרי המלך. כל מספר ראשי האבות לגיבורי חיל, 2,600. ועל ידם חיל צבא, 300,000 ו-7,500, עושי מלחמה בכוח חיל, לעזור למלך על האויב. ויכן להם עוזיהו לכל הצבא, מגינים ורמחים וחובעים, ושריונות וקשתות, ולאבני קלעים. ויעש בירושלים חשבונות, מחשבת חושב, להיות על המגדלים ועל הפינות, לירור בחיצים ובאבנים גדולות. ויצא שמו עד למרחוק, כי הפליא להיעזר עד כי חזק. וכחזקתו, גבה ליבו עד להשחית, וימעל בה אדוני אלוהיו. ויבוא אל היכל אדוני להקטיר על מזבח הקטורת. ויבוא אחריו עזריהו הכהן, ועמו כהנים לאדוני 80 בני חיל. ויעמדו על עוזיהו המלך ויאמרו לו, לא לך עוזיהו להקטיר לאדוני, כי לכהנים בני אהרון המקודשים להקטיר. צא מן המקדש, כי מעלת, ולא לך לכבוד מאדוני אלוהים. ויזעף עוזיהו, ובידו מקטרת להקטיר, ובזעפו עם הכהנים, והצרעת זרחה ומצחו, לפני הכהנים בבית אדוני, מעל למזבח הקטורת. ויפן אליו עזריהו כהן הראש, וכל הכהנים, והנה הוא מצורע במצחו, ויבהילוהו משם, וגם הוא נדחף לצאת, כי נגעו אדוני. ויהי עוזיהו המלך מצורע עד יום מותו, וישב בית החופשית מצורע, כי נגזר מבית אדוני, ויותם בנו על בית המלך שופט את עם הארץ. ויתר דברי עוזיהו הראשונים והאחרונים כתב ישעיהו בן אמוץ הנביא. וישכב עוזיהו עם אבותיו, ויקברו אותו עם אבותיו בשדה הקבורה אשר למלכים, כי אמרו מצורע הוא. וימלוך יותם בנו תחתיו.